שנים על הגבעה, החגיגה מתחילה, מהקרבנים הישנים ועד שכונת כחלית העולה. הקו הכחול מתרחב, הסדרה בפתח, איזו תקופה יפה. מאיר הרב שץ דרוך בשטח, שומר על כל מתחם ופינה. קידה בת 23, קהילה של זהב, בין שנאי שנופל לפיצוץ בצינור, כולנו כאן יחד עכשיו. אז תחברו את הדוד, אל תדליקו אינדוקציה בשעות העומס בכלל. קידה שלנו, היישוב הכי מדהים בבנימין, בלי יוצא מהכלל. החשמל שוב קפץ, מוריה מזכירה, מיד מעדכנת, נא להפחית בצריכה, מערכת של היישוב שוב מתחממת. מגיעים לשער, אין קליטה, וי-פיי פותח במהירות, והחבילות מהרשת מגיעות עד לבית, או לאחיה, או לאריאל, או למסגירות. קידה בת 23, קהילה של זהב, בין שני שנופל לפיצוץ בצינור, כולנו כאן יחד עכשיו. אז תחברו את הדוד, אל תדליקו אינדוקציה בשעות העומס בכלל. קידה שלנו, היישוב הכי מדהים בבנימין, בלי יוצא מהכלל. אביטל רכזת הקהילה קוראת, מהר ורגוע, רוצו לאולם, ננשות המילואים הגיבורות מחלקים פה פיצות מול כולם. הרב אמיר שולח הלכות, הלב מתמלא בשמחה, דנגש יריות בלילה, זה רק צייד חזירים בסביבה. קידה בת 23, קהילה של זהב, בין שנאי שנופל לפיצוץ בצינור, כולנו כאן יחד עכשיו. אל תדליקו אינדוקציה בשעות העומס בכלל. קידה שלנו, היישוב הכי מדהים בבנימין, בלי יוצא מהכלל. ובמרכז היישוב עומד דגאון, בית הכנסת המפואר דרכי נועם, לזכרו של נורמה זב קרון, שבלב תמיד נשאר חקוק לעולם. אהבה ושותפות ברוחה, נשים, גברים וטף, כולנו משפחה אחת גדולה.